הצפון של מדינת ישראל. האזור הירוק והמועדף על רובנו לטייל ולנפוש. אנחנו נתרכז רגע באזור הקטן הזה של הגליל המערבי. אזור שנשארו בו שטחים ירוקים נרחבים של חקלאות, ושהרבה ממנו מבוסס על תיירות. ומה חסר לנו באזור הזה? בדיוק בריבוע הזה, שאנחנו מסתכלים עליו עכשיו בהגדלה. כן, כמובן, שדה תעופה ל1% של עשירים בעלי מטוס פרטי שירצו אולי לנחות פה בסביבה, או אולי לצנוח מעלינו בצניחה חופשית. בואו נראה איך היזמים מציגים את שדה התעופה לוועדות השונות. תראו פה מטוס קטנטן וחמוד, נוחת על מנחת של דשא, והכל אקולוגי ויפה וירוק, וככה זה מוצג כפרויקט תיירותי עם מלון לאירוח ולינה כפרית, ממש משתלב לחלוטין בנוף שמסביב. וגם מציגים את המרחקים ליישובים הקרובים, שאנחנו לא רואים פה הרבה, רק את המרחק לשומרת. אבל מה קורה בצד הצפוני של הצילום הזה? כאן נמצא יישוב קטן וזניח בשם נס עמים, שנמצא במרחק של כ1,000 מטרים להערכתנו מהמקום שהם מכנים המנחת. ומה יקרה אם מטוס לא יצליח בהמראה? על מי הוא ייפול? כנראה על נס עמים, אבל זה זניח בהחלט. אז בואו נראה מה רואים מסביבת המנחת מעליו. אז אנחנו רואים כמובן את נהריה ממערב ואת לוחמי הגטאות, רואים את שומרת ואת עכו ושכונת עכו מזרח העתידית. אם מסתכלים מזרחה רואים את ג'דיידה מכר, ג'וליס וכפר יאסיף שם בערפל. נתקרב אל המנחת, אתם רואים שיש עליו כבר דשא, ונבצע ממנו המראה מדומה. אתם רואים שם ממול את הבתים, זה נס עמים, ואנחנו נגיע לשם ונראה כמה זה רחוק. אז כמו שאנחנו רואים, זה ממש קרוב לבתים של נס עמים, אבל אם אתם חושבים שהמראה של המטוסים שמתוכננים להמריא פה היא כזאת שקטה ונעימה, זה ממש לא כך. ככה זה אמור להישמע. מטוסי הצנחה, כמו זה הנראה בסרטון ובתמונה כאן, הם אלה שמשמשים את הצניחה באזור שלנו. אלה מטוסים עם מנוע אדיר שמסוגלים להמריא במהירות רבה, והרעש שלהם ניסה באוויר למרחקים של כ9 קילומטרים, שזה מעבר לרדיוס של כל יישוב שאנחנו רואים במפה הזאת. לכן המטרה שלנו היא לחסל את מפגע הרעש הנוראי הזה, שאמור להיות מעל הראשים שלנו 4 פעמים בשעה, כל יום לאורך כל היום. הצטרפו למאבק של יישובי הגליל המערבי. אתם יכולים לתמוך בדף הפייסבוק שנמצא בקישורים למטה, ועזרו לנו לסלק את שדה התעופה אסיף שיפגע באיכות החיים של כל התושבים בסביבה.